תמיד יש מישהו בבית. תמיד יש מישהו בבית. תמיד יש מישהו בבית. תמיד יש מישהו בבית. יעקב? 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 תמיד יש מישהו בבית. תמיד יש מישהו בבית. תמיד יש מישהו בבית. תמיד יש מישהו בבית. יעקב? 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 תמיד יש מישהו בבית. תמיד יש מישהו בבית. תמיד יש מישהו בבית. אין איש מלבדי. כי יעקב הוא החומר. כי יעקב הוא הכלי. כי יעקב הוא צנצנת שבה רועד קולי. כי יעקב, יעקב, יעקב. איתי, נגדי, מולי.